היום הזה חזרנו, ועכשיו לגיוס חרדים. היום פורסם כי נעצר חשוד שהשליך חפץ כשפגע ברכבו של חייל לובש מדים לפני כשבוע בבית שמש. בשנה האחרונה נדמה שהתופעה התגברה מצד אחד, ומצד שני עולה יותר לכותרות. לילה טוב לחנוך רוגוג'נסקי מארגון שחר, שלום לך. ערב טוב. האם אנחנו באמת מדברים על איזושהי מגמה שמשתפרת, או שאולי הנתונים עולים, או שאולי אנחנו התקשורת מגזימים? איפה אתה שם את תופעת הפגיעה בחיילים חרדים היום? אני חושב שצריך לתת את ה... לשים את ה... בקונספט של פרופורציה, את כל הנושא הזה של תקיפת חיילים חרדים או משרתים. אני חושב שיש גם, או אנחנו יכולים להסתכל על כך שיש מאות חרדים שמשרתים כיום במסלולי שחר, כן. במסלולים משמעותיים, בחטיבות החיר, חטיבות גבעתי וחטיבת הצנחנים, אלו דברים שלא היו בעבר. נכון. ואני חושב שבסופו של דבר, המשרת החרדי שביום יום נושם ואוכל אבק ויזע, כן. ונותן את התרומה לביטחון המדינה בקווי, מול קווי האויב, בסופו של דבר אנחנו צריכים לתת את הדעת יותר על הצרכים היומיומיים של המשרתים החרדים, שמצד אחד משלבים שירות משמעותי. צרכים אתה מתכוון מה, במהלך השירות, או צרכים ברגע שיוצאים מהבסיס והולכים הביתה? גם וגם. אפילו אפשר לומר גם טרום השירות. מה חסר להם היום? תראה, היום, מה שקורה היום זה שיש תוכניות חינוכיות שקורות בשחר, שמכוונות נוער ונותנות את כל ההכנה הפיזית כן, והמנטלית כן. לקראת השירות המשמעותי, אוקיי. שמדובר בדבר שלא מובן מאליו, כן, כן. ליווי במהלך השירות, כן. סגל הפיקוד. אלה הנתונים שאנחנו רואים על המסך, שמראים את העלייה המתמדת בגיוס. אני חייב לומר לך ככתב צבאי, בשיחות שלי עם המפקדים של החיילים החרדים, מדווחים על נתונים מצוינים, לא נופלים מחירניקים אחרים, בחלק מהמקומות אפילו יש מתעלים על פני חירניקים חילוניים, לא אוהבים את המדרג הזה, אבל כרגע אין ברירה, אולי יום אחד הוא גם יישבר. ואני רוצה לשאול אותך, האם אנחנו מדברים על איזושהי אופטימיות, תמונה אופטימית עתידית, יכול להיות שבעוד שנה אני ואתה ניפגש כאן, ולא נדבר יותר על מספרים, לא נדבר יותר על תופעה של אלימות? בהחלט, אני ציינת את ה... את האיכות של המשרתים, ואני יכול לתת לך דוגמה כן. על רמת או כמות המשרתים שגם משתלבים במסלולי פיקוד וקצונה חרדים. נכון. ואני יכול לומר שהתודה וההצלחה הזאת נרשמת לזכותם בעיקר של המפקדים, המפקדים הישירים של החיילים שיודעים, ומדובר בחבר'ה צעירים, שהם לא, מטבע הדברים, לא מגיעים מהמגזר החרדי, מדובר בדתיים לאומיים או חילונים, ו... חבר'ה צעירים מאוד כן. שיודעים לתת מצד אחד את ההכשרה במהלך הטירונות, ההכשרה הכי מיטבית, כן. ויודעים גם כן. לתת את הצרכים הנוגעים לזהות והתרבות של האנשים. מבטיחים, חנוך, אנחנו מבטיחים להמשיך לשמור על קשר ולהתעדכן בהמשך. תודה רבה לך שבאת לפנינו. תודה.